המנהרה השנייה של כביש 6, נכנסים ומתחילים לנסוע. אשר, תגיד שלום. ומה קורה קדימה? הנה אנחנו באים. יש אנשים שנחים עכשיו, נחל דליה, ויצאנו. יצאנו מהמנהרה של כביש 6. הנה, תראה איזה יופי החקלאות. תקשיבו איזה חפרן. הנה. כן, אביב, אתה רוצה להגיד משהו לאומה? ויב לה פרנס, כל הכבוד. טור דה פרנס! הנה הוא בא, לנקס עובר אותנו! יופי!